مر جادي رون سجن مفقد تخانة تبريا ماها مشترى عوسا كده هفتيخ معرفة بخيرات شكتها بمغار כמו בכל יישוב אחר, גם כאן אנחנו עושים מספר פעולות, החל ממפגש של הקצינים עם כל המועמדים, דרך העברת מסרים של מצד אחד להרגיע, ומצד שני שהיד שלנו תהיה מאוד קשה כלפי כל מי שינסה להפר את הסדר הציבורי, אם זה לפני או במהלך הבחירות. מרון, האם המועמדים משתפים פעולה עם המשטרה בנושא הבטחת השקט בבחירות? על פניו ובינתיים זה מוכיח את זה. לא נרשמו שום אירועים על רקע הבחירות, אני שמח. אני מקווה שזה כך יימשך, וכך יהיה גם לאחר הבחירות. תודה רבה, ואני מאחל לך הצלחה. תודה רבה. תודה רבה לך. כל טוב.